מוציא את המשחק הזה לדרך, כאשר מכבי נתניה בצהוב. גולסה נותן לקטן, קטן נותן את זה ימינה עכשיו, פנטני. רפאלוב נכנס, רוצה לכדור הזה לרגל, משאיר את זה. והכדור הזה בפנים, וזהו פנטני, באחת אפס. עם יציאה לא טובה של שטראובר. יציאה גבוהה של שטראובר, בלבול עם גולן חרמון. הם השאירו אחד לשני את הכדור, הוא הרחיק את הכדור ישר לרגליים של פנטני. 1-0 לחיפה מכלום. פנטני מעלה את חיפה ל-1-0. מהלך יפה בין שניים, רפאלו משאיר את הכדור. קשה להגיע, קטן לא מצליח, אבל פנטני מגיע, וקטן מאיים על שטראובר, שטראובר פשוט נכנע. שטראובר פצוע, צריך לקחת את זה עם היד, אני לא מבין למה הוא לוקח את זה עם הרגל. תזנק באומץ, הרי אתה שוער, אין לך ממה לפחד, תזנק. אבל לא למקומות הנכונים. שופט לא שורק. זה מסוכן, זה מסוכן. שכטר באחד על אחד, זה מסוכן. כהן משאיר את הכדור עכשיו. איזה בעיטה החוצה של דדי בן דיין. במצב שצריך לפגוע במסגרת. כן, צריך להפקיע משם, כדור גדול של שכטר. סבן שולח קדימה, יפולסקי נסה לצאת לדרך. מסוכן. יפולסקי יכול להגיע, דודוביץ' יוצא עם הרגל. איזה יציאה נהדרת של דודוביץ'. כאן. צריך לבוא כדור טוב. חד וטוב. מגיע לא רע, מגיע לא רע. דודוביץ' כרגיל במקום, הופה. דודוביץ' נתן לו מרפק לפנים, זה יכול להיות האדום של דודוביץ'. השאלה היא שופט הקו ראה את זה, בואו... הוא ויתר לו, הוא ויתר לו. זה אדום, חביבי. זה אדום, דודוביץ'. לצערי הרב, וכמה שאני אוהב את ניר, זה לא אדום, זה צהוב שני. צהוב שני? זה גם אדום. כן. צהוב שני, ניר היה צריך להיות עכשיו בחוץ. השחקן, ניצל בנס, שהמשחק לא משוחק, מרפק כזה אחורנית, גם אם זה לא ממש פוגע לו במלוא האימפקט. לא, לא, לפי החוקים זה צהוב, וזה צהוב שני, ניר צריך להיזהר. לא, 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 לא. מכבי חיפה רוצה לגמור את זה היום, היא לא תיקח את הסיכון. בית"ר ירושלים באה משוחררת. מסוכן, אה? כן. מסוכנים, מסוכנים. חרמון נכנס טוב מאוד לכדור כאן. אם הוא הולך לפינה רחוקה, אני לא יודע אם דודוביץ' מגיע. אז היא מקבלת הכדור כעת. גולסה בצד ימין. אז זהו קיאל. קיאל בת שבועת לשער. כדור חזק, אבל אין שום בעיה לשוער עם זה. אני חושב שזה סיפור שערורייתי שהם עדיין משחקים פה במגרש הזה. זה מוריד מהערך של המועדון. ואתה יודע... רגע. לא בטוח שלא היה פה פנדל. הם נתקעו אחד בשני והוא מלפניו פנטיני. בוא נראה את זה. אולי נשען עליו קצת. לא בטוח. לא בטוח שלא היה פה פנדל. אבל עוד פעם, נתניה זה סיפור שערורייתי. היה פה פנדל, דחף אותו בשתי ידיים. בטח, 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 ישר הייתי. ובאמת, מגיע להם כל הכבוד, מגיעים בהמוניהם. היה להם, הוציאו הרבה כסף השבוע על כרטיסים. תמור כהן מכניס את הכדור הזה, זה מסוכן! שמע, עם הכדור הזה במסגרת, ושכטר כובש עם זה. שכטר חייב רק לשפשף, הוא לא להזיז את הכדור, להזיז את הכדור, לשפשף את הכדור וזה אחד-אחד. איזה כדור של אלמוג כהן. הולך ומשתפר משבוע לשבוע בביתות החופשיות האלה. כמו פירלו, לנו. פירלו בועד ככה כדורים. פעם ראשונה שמסיללה עולה להתקפה היום. כדור הזה מיועד לפנטני. מגיע אליו, והוא יורד את זה החוצה. איזה פעולה נהדרת של פנטני. פי עם החזה, הדביק את הכדור. מהחזה לרגל. חוסר מזל. הולך לפינה הרחוקה. שטראובר לא היה מגיע בשום. בשום אופן, זה בטוח. הכדור הזה נכנס ונכנס. אבל עוד פעם, קצת טכניקה יותר טובה וזה בפנים. הצצה קטנה, ואז הוא חותך לעבר השער. והנה הגול! זהו בירם דיאל שכובש ב-2-0 למכבי חיפה. בדקה 76 של המשחק. זה אליפות אם אני לא טועה. זה, אתה לא טועה, דידי, זו אליפות. אני רוצה לראות אם לא היה אופסייד, אבל... אופסייד היה. אופסייד היה, אבל... הגול יפה. אופסייד, אופסייד, אבל זה לא משנה, 2-0, נגמר הסיפור, מכבי חיפה אלופה. מכבי נתניה לא הגיע לחצי השני, כך שזה לא משנה. אפשר להתחיל לחגוג, לפתוח את השמפניות. בירם קיאל, השחקן הכי חלש במגרש היום, מפקיע את הגול הזה. אבל שיהיה, יאללה, לבריאות שיהיה להם. מזל טוב. מכבי חיפה 2, מכבי נתניה 0. וכמו שנתניה נראית... 14 דקות שנותרו לא יספיקו לה לכבוש שניים.
יגאל שחר יכול להתחיל לחייך, לא? זה הכיסא של יאמר, אגב, אני לא יודע, הוא כאן אולי באצטדיון, אבל הלך. אם הוא הלך, אז הוא יכול גם להמשיך ללכת לגרמניה. מתחילים לחגוג כבר כאן, אדורם קייסי. אליפות בזכות אדורם קייסי, רק שתדע. הנה סיום המשחק, מכבי חיפה, אלופת המדינה ל-2008-2009, אליפות 11, ואלישע לוי, שהיה שחקן בפתח תקווה ובבית שען, וגם במכבי חיפה, ואימן בהרצליה, בצפרירים, ובראשון כפר סבא, אשדוד, סכנין, סוף סוף מגיע אל חוף המבטחים הזה, ומביא אליפות למכבי חיפה, כבר במחזור הלפני האחרון. קודם כל, מזל טוב למכבי חיפה, אני חושב שמגיע לה לזכות באליפות, היא הקבוצה הטובה במדינה, מגיע לה כל הכבוד על האליפות הזאת, ובזכות דבר אחד, אף אחד בתחילת השנה לא ציפה שמכבי חיפה תזכה באליפות, והיא עשתה את זה, ועשתה את זה בגדול.